רציתי לשאול כמה דברים, שכחתי מה רציתי לשאול, רגע. תקשיב, אנחנו 4, אנחנו רוצים לנסוע פעם ראשונה לאמסטרדם, כולנו, 4תנו, ווואלה, ראינו שאתה הכי תותח בזה בטיקטוק, אז אמרנו נברר. סתם ככה לדעת מה, בני כמה אתם וזה, ככה שאני אוכל להמליץ לכם קצת לדעת איזה חיפוש לעשות לכם. תשמע, אנחנו בני 26. מדהים. כן, אנחנו רוצים קצת לברוח מאנשים, אתה יודע למה אני מתכוון. יש לך תאריכים? כמה שיותר מהר. לא אכפת לי מתי. פברואר, מרץ, מתאים לכם? אני מדבר איתך מהר, אתה אומר לי פברואר? אתה מדבר איתי אז על דצמבר, ינואר, אני בודק לכם? כן, ינואר, סבבה אחי. ינואר. צ'יל, נותן לנו מספיק זמן להתארגן גם. יאללה, מדהים. אנחנו לא עובדים, אז סבבה. אז אני יוצא לך הצעה מסודרת לינואר. 4, 5, 6 שאלות, מה חשבתם? עזוב. יאללה. חלונות גם שיהיה. איזה טיול של האלפיון. אלפיון, אנחנו לא עובדים, איזה אלפיון. סגור מלך, אז אני עכשיו יוצא לך הצעה מסודרת ואני אשלח לך לוואטסאפ. אחרי זה אני אעשה איתך שיחה מסודרת, להסביר לך את הכל, אם יהיה לך עוד שאלות וכאלה, בכיף. אתה כולך מלא אהבה, תודה אחי. איזה מלך אתה, תודה רבה אח שלי, יום מדהים. חשבתי שאני מאבד אותו בשיחה הזאת, אחי.